גם ארוחה היא עבודת השם. שבת שלום כפר יונה, וברוכים הבאים להצצה לפרשה. כשהגעתי לכפר יונה והתחלתי להנהיג בבית הכנסת המרכזי קידושים לאחר תפילת השבת, היו מוותיקי כפר יונה שזעמו. הרב הופך את בית הכנסת למסבעה, הם אמרו. זה נראה כחילול הקודש. איך ייתכן שבמבנה תפילה יערכו שולחנות ויתענגו בסעודות? כאחד שהגיע מחינוך חסידי, הייתי צריך לגייס כוחות, להביא מובאות מהתנ"ך ולהסביר את מה שהיה מובן לי בעליל. אחד מהדגשים שחידש הבעל שם טוב, מייסד החסידות, שגם סעודה היא עבודת השם וגם בה רואים אלוקות. וכאן נאמר על משה, אהרון והזקנים, ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. השבת מתחילים אנו לקרוא על אבינו הראשון אברהם ההולך מחרן לארץ ישראל, ונדרש כאן להתמודדויות עם כל המרחב והעוטף. בעקבות מלחמת מלכי האזור ונפילת סדום, הוא רודף אחרי המלכים המנצחים, ובקרב לילי מביס אותם, ומחזיר את לוט בן אחיו ורכושם לסדום. בחזרתו, ויצא מלך סדום לקראתו, ומלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. בפשטות נאמר שמלכי צדק מלך ירושלים הקדומה קידם את אברהם בלחם ויין. ראשוני החסידות דרשו, ומלכי צדק הוציא, הוא המציא שיטה לפיה לחם ויין והוא כהן לאל עליון. גם כשאוכלים לחם ויין גשמיים וחומרניים, עם זאת ובזאת להתקדש לאל עליון. שבת שלום.